שלום לכם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לחמישי, סליחה, לשישי בספטמבר 2016. היום הירח והקרב צמוד לג'ונו ומשולש הנפטון בבוקר. זה בוקר שיכול להיות דווקא נעים מהרגיל אה, לקחת פסק זמן מהעבודה, או לא לרוץ כרגיל במרוץ העכברים הרגיל שלנו ולעשות דברים שהם... יציאה לטבע, שהם משהו אמנותי, שהם משהו איזוטרי, משהו רוחני, לקחת את זה יותר באיזי את הבוקר הזה. במידה ואנחנו כן בעבודה, כי אין מה לעשות, אנחנו אנשים עובדים וחובה, אז זה בוקר שיכול להיות נהדר לרתום השראה ודמיון לתוך הפרויקטים שאנחנו עובדים איתם ולהפרות בעצם את העבודה שלנו במרכיבים האלו. יש זוויות יפות לדרקונים לאחר מכן לאורך היום, מה שיכול להיות יום מאוד נעים מבחינה רגשית. משושל השמש בפלוטו בלילה, שממשיך את אותה הרגשה של נעימות, של אופטימיות ושל אה, שלווה יחסית, ומשולש לווסטה גם לאחר מכן. הכל אספקטים טובים. השמש עדיין במשולש לפלוטו, ימים שהם מאוד אינטנסיביים, ימים שדורשים מאיתנו. הגדלה של מה שאנחנו עושים, העמקה של מה שאנחנו עושים, של האותנטיות ושל העוצמה, ובעצם סוג של עליית מדרגה. ונוס במאזניים במשושל השבתאי, זמן מצוין בתוך מערכות יחסים להעמקה ולחיזוק של הקשרים שלנו. אז זהו, להיום, ליום שלישי. שיהיה לנו יום מצוין, ותודה שאתם מקשיבים כאן בועז פיילר. להתראות.